אנחנו התחלנו בפרק שלישי, דף מ"ב עמוד ב', לולב וערבה 6 ו7. יש פעמים שהמצווה של לולב זה 6 ימים בסוכות, וגם ערבה, ויש פעמים שלולב זה 7 ימים. למדנו שערבה זה המצווה לשים את הערבות מסביב למזבח, עשו את זה בזמן בית המקדש. הלולב כמובן זה 4 המינים, וראינו שאם שבת נופל ביום הראשון, בזמן בית המקדש, we don't do this today, אם שבת נופל ביום הראשון, אז לוקחים את הלולב 7 ימים, כי העיקר היום של לולב זה יום הראשון. אם זה נופל on any other day, יום שני or any other day, אז לוקחים לולב רק ל6 ימים, כי לא לוקחים את זה ביום שזה שבת. לוקחים את זה ביום ראשון, ולא בשבת, whenever that would fall. Same thing with ערבה, except היום העיקרי זה יום השביעי בערבה, כי זה הושענא רבה, זה היום שבו יש את התפילות המיוחדות לערבה. ערבה represents it grows with water, ולכן זה מייצג, זה represents את הגשם שאנחנו רוצים. So אם שבת נופל on any other day, אז ערבה זה 6 ימים. אם זה נופל בשבת, נופל ביום השביעי של סוכות, אז לוקחים את זה 7 ימים. Back to our משנה, הלל, אמירת הלל ושמחה ואכילת הקורבן של קורבן שלמים שמביאים כל יום של מי שמחה, זה כל יום בסוכות, ולכן זה 7 ימים תמיד. החליל זה ה-musical instrument, like the flute, שהיו תוקעים בו כל הימים של סוכות, חוץ משבת ויום טוב, כי יש איסור לנגן, to play a musical instrument, גם בשבת וגם ביום טוב. So if we would go back to our chart, גם ביום טוב לא עושים את זה, וגם בשבת לא עושים את זה, ולכן רק עושים את זה 1, 2, 3, 4, 5 days. אוקיי? אבל אם שבת נופל ביום הראשון, then it takes care of the same day. שבת ויום טוב זה באותו יום, לכן לוקחים את זה ל6 ימים. יום טוב ראשון של חג שחל להיות בשבת. I'm sorry. So then we go through it. לולב 7. כיצד? When do you do לולב 7 days? מתי זה? יום טוב ראשון שחל להיות בשבת. Like we just said. לולב 7. ושאר כל ימים, אם שבת נופל בכל שאר ימים, זה רק 6 ימים של לולב. Today we never do it on Shabbat, so it's always 6 ימים. ערבה 7, כיצד? יום השביעי של ערבה שחל להיות בשבת, just like we showed in the chart. אז ערבה 7, and שאר כל ימים, if it falls out on any other day, אז לוקחים את זה ב6 ימים. We skipped the rest of the Mishnah, אבל היה לנו בגמרא, מדוע, מדוע אסור לקחת לולב בשבת? תלתו ביומו, all we're doing is carrying, מה זה משנה? למה זה לא דוחה שבת? It's just מוקצה, that's all it is. אומרת הגמרא, אמר רבא גזירה, רבא עשה גזירה דרבנן, meaning גדר, a fence around to protect the Torah. למה? כי שמא, אולי, שמא ידלנו בידו וילך אצל בקי, אולי ילך אצל אקספרט, ללמוד איך לעשות את זה, ויעבירנו 400 ברשות הרבים, והיינו תלמידי שופר והיינו תלמידי מגילה. זה אותו גזירה, גם שופר בראש השנה, אם זה נופל בשבת, וגם מגילה, אם פורים נופל בשבת, which on our calendar it can't do, אסור להשתמש בזה בשבת. למה? כי אני חושש, I'm worried someone's going to carry it ברשות הרבים, וטלטול ברשות הרבים זה איסור דאורייתא. זה איסור דרבנן, לא לקחת את הלולב בשבת, כדי שלא יעבור על איסור דאורייתא. למדנו בפסוקים של סוכות, שסוכות כמובן זה בט"ו תשרי, ב-15 לחודש השביעי, וזה הזמן חג האסיף, באספכם את תבואת הארץ, צריכים חג 7 ימים. ביום הראשון שבתון יש חג ביום הראשון, ויום השמיני, כי שמיני זה שמיני עצרת, אבל זה לא חלק מסוכות, לכן סוכות זה 7 ימים, ויש עוד חג בסוף של שמיני עצרת. ואמרנו שיש מצווה בסוכות, תשבו 7 ימים.
אוקיי? צריכים לשבת בסוכה לשבעה ימים. והתורה נותנת לנו סיבה מדוע בסוכות שבו 7 ימים, למען ידעו דורותיכם, כדי שכל הדורות, כל הג'נריישנס ידעו, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם מארץ מצרים. כי אני שמתי אותם בסוכות להגן עליהם, to protect them from the elements. ויש מחלוקת במדרש וגם בגמרא, אם זה סוכות ממש, כמו רבי אליעזר, רבי עקיבא אומר, no, זה היה רק ענני הכבוד. למדנו גם כן את הרשב"ם. הרשב"ם אומר, מה מלמד אותנו סוכה היום? אז הוא אומר, אני חושב שזה סוכות ממש שישבו בו, והשם רצה שנזכור, כשאנחנו בבתים היום מלאים כל טוב, יש לנו כל כך הרבה דברים בבתים שלנו, we have a solid roof, יש לנו שירותים שם, יש לנו מטבח, יש לנו הכל. השם רוצה שנזכור שהוא הגן עלינו במדבר, כי אנחנו צריכים לזכור שהוא מגן עלינו אפילו היום. It's true, במדבר לא היה אף אחד שלא האמין בהשם, כי כל יום הם קמו וקיבלו את המן שלהם, כל אחד ידע שהשם מגן עליהם, כל אחד ידע שהשם נותן להם סוכה להגן עליהם. אבל היום אפשר לומר כוחי ועוצם ידי עשה לי את הרעיון הזה, אפשר לומר שהכוח שלי, אני הרווחתי את הכסף. I bought this house מהכסף שלי. השם לא עזר לי. אנחנו צריכים לזכור שהשם תמיד נותן לנו כוח לעשות חייל, to be rich and have everything we want. במשנה כתוב שיש סוכות שונות. סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, יש מחלוקת בין התנא קמא, הרבנן, השיטה הראשונה, that's called תנא קמא, לבין רבי יהודה. וזה סוכה של למעלה מ-20 אמה. רבי יהודה מכשיר, הם אומרים שזה פסול, רבי יהודה אומר שזה כשר. ושאינו גבוה 10 טפחים, אם זה יותר קטן מ10 טפחים, אז זה גם פסול. וזה הסוכה הקטנה הזאת, שזה למטה פחות מ10 טפחים, זה פסול לפי כולם, we're going to get to the end, פסולה. ושאין לה 3 דפנות, אם יש לי סוכה, sorry about that, שיש בה רק 2 דפנות וחסר עוד 2 דפנות, you have to have at least 3 דפנות, otherwise זה לא כשר, and finally, ושחמתה מרובה מצילתה, אם החמה, השמש, זה יותר מהצל, זאת אומרת שאין לי מספיק סכך, וסכך, אומר רש"י, זהו עיקר הסוכה, as opposed to the צל, the shade. אני צריך, if it's חמה יותר, שמש יותר מהשייד, זה פסול, אבל אני צריך שיהיה יותר סכך. אז 4 מקרים שפסולים לפי תנא קמא, לפי רבי יהודה רק 3 מקרים שפסולים. אומרת הגמרא, תנן התם, למדנו שמבוי שהוא גבוה מ-20 אמה. יש לי, זה יותר מ-20 אמה, here it says 21 אמות, וזה המבוי ה-alleyway שבא מהחצר שלי, מהבית שלי, ואסור לטלטל שם מדרבנן, מותר לטלטל שם מן התורה. הרבנן חששו, they were worried, שאם אני מטלטל carrying פה, אני אבוא לטלטל גם ברשות הרבים, וזה איסור דאורייתא לטלטל ברשות הרבים. ולכן אמרו, אל תטלטל פה, unless you put קורה, ולכי, אבל הקורה צריך להיות למטה מ-20 אמה, ולכן אם זה למעלה מ-20 אמה, כתוב במשנה הזאת, ימעט. צריכים להוריד את זה, צריכים לעשות את זה יותר נמוך, lower. רבי יהודה אומר, אינו צריך, just like רבי יהודה here doesn't care about the height. פה גם כן הוא אומר, no, אם זה למעלה מ-20 אמה זה גם טוב. מה ישנה סוכה דקתני פסולה, ומה ישנה מבוי דקתני תקנת? למה בסוכה כתוב שזה פסול, you can't fix it? ולמה פה כתוב ימעט, it tells you how to fix it. למה? אומרת הגמרא, 2 answers. סוכה דאורייתא תני פסולה, מבוי דרבנן תני תקנת. אנחנו אומרים דבר יותר מחמיר, something more strict בסוכה, כי זה מצווה דאורייתא. But not carrying במבוי זה איסור דרבנן, ולכן אנחנו יותר מקילים. אין איסור לטלטל במבוי, אלא מדרבנן, ולכן זה כתוב איך לתקן את זה, we're more
mekel, more lenient, b'din d'Rabbanan. The other answer is vi baitemi matarotze b'doraita nami tani takanta gam b'doraita אפשר לכתוב תקנה אבל מיהו סוכה דנפישי מילתא פסיק ותני פסולה מבוי דלא מפישי מילתא תני תקנתא. למה כתוב תקנה בברייתא? Because there's only one thing here. Mavui shugavol miyashrim ama yema'et. It's the same one word. It's easy to fix. Aval b'mishnah shalanu, im hayinu kotvim et hatakanot, I would have to have a takana for each one. Po katuv psula once and psula once for all the rest of the three. Hayiti tzarich lasim takana sukkah shigavol miyashrim ama yema'et v'she'ena gavoa asarat tvachim yotir et ze yaseh et ze yoter gavoa v'she'ena shalosh tafanot yosif telfen v'shechamatam merubah v'tziltat tosif סכך, וזה יותר מדי מילים, והם היו צריכים לזכור את המשנה בעל פה, ולכן הם לא הוסיפו את זה. מנהני מילי, מה המקור שסוכה זה פסול, אם זה למעלה מ-20 אמה? יש פה מחלוקת, we only learned 2 opinions, that's going to be on your test. אמר רבא דאמר קרא, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, we just learned that פסוק, כי רוצים שכולם ידעו שהשם הושיב אותנו בסוכה. ועד 20 אמה, אדם יודע שהוא דר בסוכה. אם אני למטה מ-20 אמה, אז אדם יודע שהוא בסוכה. I can see the סכך. אבל פחות מזה, אבל למעלה, מ-20 אמה, אם זה למעלה מ-20 אמה, אין אדם יודע שהוא דר בסוכה, דלא שלטה בעינה. הוא לא יכול לראות את הסכך בכלל, it's just too high, הוא רק רואה את הקירים, ולכן זה פסול. רבי זיירה אומר, no, מהחל לומדים את זה מפסוק בישעיהו, וסוכה תהיה לצל יומה מחורר. הסוכה תהיה לצל, it's there for shade. עד 20 אמה אדם יושב בצל סוכה. למעלה מ-20 אמה אין אדם יושב בצל סוכה אלא בצל דפנות. אם הסוכה היא כל כך גבוהה, you see, the only shade that gives is here. אני יושב בצל של הדפנות, לכן זה פסול. שואל אביי, אמרה לי אביי, אלא מעתה העושה סוכתו בהשתרות הקרניים. אם אני עושה את הסוכה באמצע, שתי הרים, it also doesn't get shade. כל השמש יורד על האבנים האלו, והסוכה לא מקבל שום שמש. אז זה רק מקבל צל מהאבנים, מההרים פה. So that's no good. אומרת הגמרא, that's not a good problem. That's not a real problem. אלא הכינמי דלאו סוכה. Is that לא סוכה? No. אמר לי, התם, אומר רבי זיירה, that's not a problem. התם דל השתרות קרניים, get rid of the mountains, תוריד את ההרים האלו, get rid of them, ויש לי סוכה כשרה. אבל פה אין לי סוכה כשרה. If you would get rid of the walls, you wouldn't have a סוכה כשרה, והסכך גם כן לא ייתן שום צל עליך, ולכן השתרות קרניים זה לא קושה, the סוכה is perfectly כשר there, where here זה לא כשר, כי הסכך הוא יותר מדי למעלה.